שלום לכם, לילה טוב. אנחנו במשדר מיוחד לסיכום היום הזה ולקראת סיום הגשת הרשימות. מיד כל העדכונים, הלל ביטון רוזן שלנו נמצא בכנסת ויעדכן אותנו כל הזמן. אבי גרינצייג, יועץ תקשורת כאן באולפן, לילה טוב לך. לילה מבורך. אנחנו לפני כן עם מבזק החדשות, סגירת רשימות. הגשת הרשימות לכנסת ה-24 ננעלת בשעה זו. לאורך היום התקיימו מאמצים אחרונים לביצוע איחודים בין המפלגות השונות, כאשר במקביל חלקן ויתרו על המרוץ. יושב ראש הישראלים רון חולדאי ויושב ראש תנופה עופר שלח הכריזו שניהם במהלך היום על פרישה מההתמודדות לכנסת בעקבות הירידה בסקרים ולאחר שלא הצליחו להתאחד עם מפלגת העבודה. מנגד בימין במפלגת הבית היהודי נערכים ככל הנראה, אנחנו תכף נשמע, לריצה עצמאית בבחירות אחרי שסמוטריץ' דרש מהם לפרק את המפלגה. הדרמה הזאת קורית עכשיו. הלל ביטון רוזן, אתה איתנו? כן, ודאי, אני איתכם, כמובן. בוא תספר מה אתה יודע לעדכן כרגע. כן, לפי מה שאני מבין כרגע, אנחנו עדים לדרמה שמתחילה ממש בדקות האחרונות. ניסיונות אחרונים לשכנע בעיקר את חגית משה שתתרצה ולבסוף כן תתמודד ברשימה אחת ביחד עם בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר. להבנתי כרגע הריב הוא על מקום, אם היא תקבל את המקום החמישי או המקום השלישי. כרגע סמוטריץ' בהתחלה הציע לה את המקום השמיני, אבל כרגע אנחנו מבינים שבסופו דבר עם איזשהו ויתור של נועם, אולי בסופו של דבר אפשר גם לתת לה את המקום הזה. אנחנו כאן כמובן נמשיך ונעקוב, אבל כמובן השיא עוד לפנינו, אם בסופו דבר הבית היהודי תתמודד לבד. חשוב לציין בסופו דבר את המקום שראש הממשלה רצה לתת להם בעשירייה הרביעית בליכוד כבר אין, כי הליכוד הגישה את הרשימה, או שמה בסופו של דבר היא כן תתרצה ותקבל פחות ממה שיכל לקבל רק לפני כמה שעות. רגע, ותתמודד ביחד עם איתמר בן גביר. כן, שומע מעולה. אני מבינה שהדרישה של בצלאל סמוטריץ' היא שחגית משה תיכנס למפלגה בלי המפלגה שלה. הוא דורש שהיא תיכנס בעצם תחתיו, תחת אותה רשימה, ותזנח את מפלגת הבית היהודי, אותה מפלגה בת, אפשר להגיד, 100 שנה, מאז הקים הרב ריינס את, בעצם את המפלגה של הציונות הדתית. כעס גדול בהחלט על בצלאל סמוטריץ' הערב, אבל אנחנו כן יכולים להגיד שלפחות להבנתי, יש כבר איזושהי אופציה שאולי חגית משה ביחד עם הבית היהודי תקבל את המקום השני ששמור לה, ואולי את המקום השביעי או השמיני, כמו שסמוטריץ' רוצה, ביחד עם רשימת הבית היהודי, היא מתעקשת אך ורק על המקום החמישי. טוב, בוא תישאר איתנו, אני רוצה לצרף לשיחה את אבי גרינצייג. איך אתה רואה את הדברים האלה? קודם כל, אני חייבת לומר, לעשות איזה גילוי נאות, זה דז'ה-וו מוחלט למה שאני עברתי רק לפני שנה. אותם קומבינות של הציונות הדתית, שמפלגה דופקת מפלגה ברגע האחרון. סליחה, זה אותם קומבינות של גברים עם אגו מעל הראש, שבאים כאילו בניקיון כפיים, ואחר כך הולכים ומסובבים סכינים מאחורי הגב. אבל אני רוצה לחדד, את יודעת, ראינו היום סוג של ניגוד, כי בשמאל יש להם איזה סוג של אחריות, שתראי שיהיה לחץ מסיבי על מי שרואים שאין לו סיכוי. אני זוכר, אנחנו זוכרים את סתיו שפיר. רגע, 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 שנייה אחת, חגית משה מצטרפת אלינו. חגית? שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, תודה שאת מצטרפת אלינו ממש ברגעים הקריטיים. בואי תספרי לנו מה קורה. אנחנו החלטנו לא לזרוק קולות של ימין. אנחנו רוצים ממשלת ימין ואנחנו לא רוצים לזרוק קולות, למרות שקיבלתי תמיכה מלאה של חברי הבית היהודי, ראשי הסניפים של הבית היהודי, לרוץ ברשימה נפרדת בחשיבה נוספת, כדי לא לבזבז את הקולות. החלטנו שלא להגיש את המועמדות, את הרשימה שלנו לכנסת הבאה, ואנחנו לא נתמודד. אנחנו בעצם הולכים לתמוך בימינה. מבחוץ, את פורשת בעצם מהריצה לכנסת. מבחוץ, אני מוותרת על הרשימה לכנסת. חבל לי מאוד שלא הצלחנו במהלך מאוד מאוד חשוב ומשמעותי לאיחוד של ה ציונות הדתית למפלגה אחת, זה נכשל, למרות מסע ומתן מאוד מאוד משמעותי,
לצערי, באיחוד הלאומי, בצלאל סמוטריץ' החליט לקחת צד מאוד מרחיק לכת, ויתר עלינו, בחר את איתמר בן גביר ואת נועם, ואנחנו לא נרוץ בפעם הזו. אני רוצה לשאול אותך, האם הייתה איזושהי דרך שיכולת להישאר בתוך רשימה משותפת ופשוט לא הצלחתם להגיע להסכמה על מקום, או שמה בעצם סמוטריץ' דרש שלא יכולת לקבל? סמוטריץ' דרש שאני אכנס למקום השני, וכמובן גם אקבל תפקיד של שר שני, שזה לא אני הפרסונה. אבל הבית היהודי, כל המקומות האחרים, יהיו אחרי נועם ואיתמר בן גביר. והמשמעות של הדבר הזה, זה שבצלאל בחר בנועם יותר מהבית היהודי, שאנחנו כל כך מאמינים שיש לו כוחות ושטח, וזו תנועה מאוד משמעותית. עכשיו, על הדבר הזה הוא גם דרש, שאני ארשם כחברת האיחוד הלאומי, לא כבית יהודי עצמאי. ולכן אי אפשר היה להסכים לדבר הזה, ובלית ברירה, בלב כבד מאוד, אנחנו לא הולכים יחד. יש עוד סיכוי? אני יודעת שלפעמים מבקשים הערכה להגשת הרשימות, אולי ברגע האחרון? היה כל היום, הייתה אפשרות כל היום להגיע ולסגור את העניין אם היו רוצים. בצלאל לא דיבר איתי כל היום, הוא העביר הרבה מאוד דרישות, וכל רגע הקשיח את הדרישות יותר, ולצערי הרב, אנחנו אחרי הזמן הקובע, והפעם אנחנו לא נרוץ, בפעם הראשונה הבית היהודי לא ירוץ. את חושבת שזה אולי בעצם הדרך האחרונה של הבית היהודי? זהו, זה הסוף של המפלגה הזו? ממש לא, ממש לא, שרה. אנחנו נתמוך מבחוץ בימינה, אנחנו נקבל אחריות וגם תפקיד שר בימינה. ימינה התחייבו לתמוך בממשלת ימין, ומבחינתי זו התרומה של הבית היהודי, גם לא לבזבז קולות ובריצה נפרדת. אז תסביר לי איך זה עובד ההסכם שלכם עם ימינה. ההסכם כרגע ייחתם, ואז אפשר יהיה להוציא אותו. שמה העקרונות שלו? ושכולם בהצלחה. אני רוצה רק להבין, חגית, מה העיקרון של בעצם ימינה הרי הגישה את הרשימה שלה. אתם לא תהיו חלק מרשימת ימינה, אז באיזה אופן יש הסכם? לא יהיה חבר כנסת מטעם הבית היהודי אמנם, אבל יש התחייבות של ימינה לדאוג למפעלי הציונות הדתית, לגרעינים התורניים, לחמד, לשירות הלאומי, להרבה מאוד נושאים שבדמנו. ולשמור על העצמאות של המפלגה הדתית-לאומית. אנחנו לא הסכמנו להתבטל ולמחור כזה מפלגה בצורה דורסנית באופן חד-צדדי. ואת תקבלי, איך את תקבלי תפקיד של שרה בתוך ההסכם הזה? כדי להיות שר במדינת ישראל לא צריך להיות חבר כנסת. את מכירה את זה. עכשיו, זה לא חייב להיות אני, יכול להיות שמספר שתיים לקבל את התפקיד, אבל לבית היהודי יש הבטחה לתפקיד משמעותי בממשלת ישראל. יש הבטחה לדאגה לכל הפעילות והמפעלים החשובים. יש הבטחה ש... זאת הבטחה של בנט או של נתניהו? כי אם ההבטחה שלך... אבל בנט הוא לא זה שבסופו של דבר הרכיב את הממשלה. הוא יכול להגיד ברגע האחרון, אני מאמינה שבסופו של דבר כולנו נרצה ממשלת ימין, ואני בטוחה שכולנו נהיה שותפים לדבר הזה, ואף אחד לא ירצה ללכת לעוד סבב נוסף. ואני מקווה שבדרך הזו בעצם מנעתי ריצה נפרדת ובזבוז קולות שבעצם יפגעו בימין. כן. ברשותך, חגית משה, אם תוכלי, אבי גרינצייג רוצה לשאול אותך שאלה, ואז נשחרר אותך. את חוזרת ואומרת פעמיים שלוש בשיחה הזו, שיש איזושהי הסכמה שתלכו רק על ממשלת ימין. ממשלת ימין הכוונה עם הסיעות החרדיות והליכוד בראשות נתניהו, או שגם דברים אחרים יכולים לחשב ממשלת ימין בעניין הזה? אתה שואל אותי, אני לא הולכת עם חברת כנסת ואין לי אצבע, אבל אם תשאל אותי, אני רוצה שביבי נתניהו והימין יהיה בממשלת ישראל, והוא יוביל את ממשלת ישראל,
אני אתמוך בימינה כדי שימינה תהיה חזקה בכנסת. חגית, אני רוצה לשאול אותך, איך את מרגישה? הלו? אני שואלת, איך את מרגישה, חגית? תראו, התחושה היא לא קלה. התחושה מאוד לא קלה. אנחנו הגענו לדקה 90 מותשים, עם מסע ומתן מפרך, שבאמת, באמת עשיתי, אני מרגישה שעשיתי הכל בידיים נקיות כדי להביא את תורת האחדות. התעקשתי על זה, אבל בשום אופן לא הייתי מוכנה למחוק את הבית היהודי. ומה היית רוצה להגיד לסמוטריץ'? שיהיה בריא. יותר מזה? שלחתונה צריך שניים. ואי אפשר לעשות דברים באופן דורסני. ולקצר תהליכים של מפלגה כל כך משמעותית. הסבלנות והענבה הייתה פותרת לכולנו את התחושות הלא קלות ולא פשוטות שכרגע כולנו חווים והציבור חווה. אז אני מסכמת בעצם את השיחה שלנו, זה בעצם רעיון ראשון מהרגעים האחרונים שהחלטתם. אתם מעבירים את התמיכה שלכם לימינה בתמורה. בנט הבטיח לכם תפקיד של שר בממשלה הבאה, או לפחות לדאוג לכך, ובעצם המפלגה שנשארה בימין זה סמוטריץ' ובן גביר. נכון. חגית משה. את הולכת אותי ממש בדקה של החתימה, זאת אומרת, אני עוד ברגשות מעורבים, אבל אני איתך. טוב. אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, תודה. שלום, שרה, שלום. קודם כל זה אחלה כותרת, אבל אני רוצה להיכנס להשלכות של הדבר הזה, כבר לנסות, את יודעת, לנתח מה עומד פה. ראינו שזה לא מתקדם לשום מקום, הסיפור בין סמוטריץ' לחגית משה, זה היה ברור שלא יקרה פה נס בדקה ה-90, למרות שנתניהו ניסה להתערב והכל, ומכאן השאלה... למה שזה לא התקדם? אני פשוט... עוד רגע אני אכנס למה הפריע לזה, אבל מכאן השאלה, את יודעת, אחרי שזה קרה, התמיכה שלהם בימין, התמורת שר וזה, והיא אמרה פה איזה פעמיים שלוש, וניסיתי גם להוציא ממנה את האמירה הזאת. כשהיא אומרת שמלכו, שיש איזו התנאה שהלכו לממשלת ימין, מה זה אומר בעצם? האם אפשר לומר שלנתניהו היה פה איזה יד במהלך הזה, שסוג של הבנה שקטה עם בנט של אוקיי, אתה צריך לחתוך למחנה שלי, אין לך ברירה בכל מקרה, אז בואו נסגור גם איזה פינה עם חגית משה, אני אתן לך את התמיכה של הבית היהודי כאילו, ותיתן לשר. יכול להיות שהוא היה מעורב פה מאחורי הקלעים. ואני אוסיף עוד משהו בהקשר של הבית היהודי, של ימינה והבית היהודי, שבעצם זה סוג של חיבור טבעי. רוב רשימת ימינה הם פליטי הבית היהודי, רק הרגע ראינו את מקום שש את ניר אורבך. אני חושבת שמשהו משותף גם לסמוטריץ' וגם לבנט, זה העובדה שהם לא רצו את הסניפים ואת המנגנון של הבית היהודי. נכון. זה הסיפור. אני רוצה רגע לצרף את הלל, הלל ביטון רוזן, שמעת, אני מניחה, את הרעיון הראשוני שהיה לנו כאן עם חגית משה, ממש רגע לפני החתימה. מה אתה אומר? כן. מה שאני אומר שלצערנו הרב זה כנראה מסיים את דרכה הפוליטית של מפלגת הבית היהודי, לאחר שמנכ״ל המפלגה בעצם קיבל שריון במפלגת ימינה, וגם ההבטחה, סליחה שאני אומר, די ריקה מתוכן מבנט, לקבל במידה והוא יהיה בממשלה תפקיד שר, שהוא ייתן אותו כנראה לחגית משה או מי מטעמה, וזה כנראה סותם את הגולל בעניין הזה. בסופו של יום, סמוטריץ' קיבל שריון במקום ה-28, את אופיר סופר מבנימין נתניהו, בכדי שיהיה איחוד גדול בימין, והוא לא עמד במילה שלו. בסופו של דבר, האיחוד רק עם בן גביר ומפלגת נועם, הוא לא זה מה שהתכוון אליו נתניהו, שכאמור על פי דיווחים שונים, עמל רבות שחגית משה לבסוף תנצח את ניר אורבך. אז מהבחינה הזאת, לפי דעתי דבר, נתניהו... אף אחד מהם לא מוביל את הבית היהודי. כן, הלל, אתה שומר? שומר? אני חושבת שמהבחינה הזאת נתניהו אולי עשה איזושהי טעות, שהוא שם את הז'יטוני, מה שנקרא, על סמוטריץ', ולא הבין שבכך הוא מחזק את סמוטריץ' אל מול חגית, ובעצם השאיר אותה בלי יכולת תמרון. להפך, אם הוא רצה שתהיה אחדות כזאת גדולה בימין, הוא היה צריך דווקא להבטיח לחגית משה. כן,
אז כנראה באמת, לא, חגית משה כן קיבלה את המקום ה-36, לפחות לפי מה שאנחנו דווחנו הערב. טוב. ויתרה מכך אני יכול להגיד שאם את כבר מדברת על טעות, יש עכשיו זעם מאוד גדול בקרב פעילי ליכוד על כך שהעיר גבאי, האיש שלא הצליח לנצח בבחירות למחוז ירושלים מטעם הליכוד, הוא זה שקיבל שריון במקום 36 לפני מספר חברי כנסת שעכשיו ממש מכהנים. יש אפילו טענה שאומרת שבגלל שהוא אתר בכדי לקיים פריימריז, אולי הוא סיכם איזשהו משהו לכאורה עם בכירים בליכוד, שלמעשה בתמורה לכך שהוא ימשוך את העתירה ולא ימשיך לדבוק בה, הוא יקבל את אותו שריון. לפני לטענתם, אנשים אחרים שאולי יותר הגיע להם. טוב, אז תכף ברשותך אנחנו נחזור לענייני הליכוד. אבי, עוד קצת סיכומים, תובנות שלך ממה שראינו. קודם כל, נשימה עמוקה לרווחה, כי אני פחדתי מהנושא הזה של פיצול קולות בימין. אנחנו רואים שהשמאל אחראי. הגיע הזמן שגם הימין ינהג באחריות ולא ישרף קולות. אוקיי, אז, אנחנו אז רואים, זה, רק אז... אני אגיד מה אנחנו רואים בינתיים, זה ממש שידור חי, כרגע הליכוד מגישים את הרשימות שלהם. כן, וזה סוג של בשורה טובה, שאנחנו רואים את דוד ביטן שככה מתושש, את יודעת, אחרי תקופה לא קשה, לא קלה, ראינו אותו כבר מול שם, ובמצב לא הגיע לי. לא זיתי אותו מאחורי המסכה, בוא נשמע. נוספת. עתיד אחד, עתיד טוב לישראל. יש לנו הסכם עם הרשימה הזו, עם המפלגה הזאת, שמצורף פה, כולל מורשי החתימה שלהם. טוב, זה עונג מיוחד לראות את אדוני, ולראות אותו בקו הבריאות בריא ושלם, ואני רוצה לאחל בשם כל הוועדה המשך התאוששות מהירה, ובאמת הרבה הצלחה. תודה רבה. היה לך תפקיד חשוב. בוועדה הזאת, וכולם זוכרים אותך לטובה, גם על התפקוד, אבל גם באהבה גדולה על התכונות הטובות האחרות שלך. אז אני שמח שביום המיוחד הזה אתה מתייצב פה בראש הרשימה, בראש המשלחת החשובה הזאת, ובאמת זה סימן טוב לבאות, ואולי זה סימן טוב למה שיקרה לנו עם המגפה הזאת, שנגיע לתפנית ו... נעמיד את כל המדינה על הרגליים בחזרה, אז באמת... אני מבקש לך למסור דש לשופטים. כן, כן, קודמים בשמחה. קודמים שהיו בשווי ראש. שגם הם תמיד הזכירו אותך לטובה, אני מוכרח לומר. אז במקרה שלכם אין שום בעיה, לא עם אותיות ולא עם שום דבר אחר. הכל... תודה רבה לך. הכל תקין. יש ככה שמאחלים לו כולם ככה את האיחולי החלמה. בהחלט, אני ממש שמחה לראות אותו ככה. בשורה טובה. התפללנו אחרי שהוא היה בטיפול נמרץ. את יודעת, לפני השידור דיברתי איתי על נושא הזה של הדרישה שהייתה שסמוטריץ' הציב לה, של למחוק את המפלגה. וכמו שאמרת גם קודם, אף אחד לא רצה את המנגנון הזה. זה תנאי כניעה בלתי אפשריים. היא נבחרה לפני שבוע. כיושב ראש של אותה מפלגה. כיושבת ראש מפלגה. אתה מכניס מישהי לחופה ואתה אומר לה, תזרקי את הבית שלה? נכון, אבל מצד שלי, הבית היהודי סימל, התחיל לסמל את כל מה שבעייתי במפלגה שצריכה לתחזק את עצמה, ואין לה קהל. כי בסוף אנחנו יודעים שמבחינה אלקטורלית אין לזה ערך אמיתי. הערך נמדד בתקציב בחירות ובאות בית ודברים כאלה. עכשיו, את רואה... זה לא נכון. את רואה מצב שמי שהפסיד, היה ברור שאחרי דקה הוא כבר אצל בנט. אני אגיד לך למה זה לא נכון. ואת זה שוב, נעשה גילוי נאות, אני הייתי באותה סיטואציה לפני שנה. מפני שלבית היהודי יש מנגנון, אז עזוב עכשיו את ההיסטוריה וכו' וכו', ובאמת היסטוריה מפוארת של מפלגה מפוארת. יש לה מנגנון שיודע לעבוד, יש ראשי סניפים, יש, הם כבר מתורגלים לצערם הרבה מאוד פעמים בבחירות. אז צריך לגייס אותם למפלגה שמצליחה. הם לא יבואו. למה הם לא יבואו? בגלל שברגע שאתה מחויב, אתה חבר מפלגה, אתה יושב ראש סניף. לא, אז אתה נותן להם איזה תמורה, אתה צריך לתת להם איזה תמורה, לשלב אותם באיזה מערכת אחרת שכן תופסת. אז איזה תמורה נתנו להם עד עכשיו? יש עכשיו 19 מיליון שקל חובות למפלגת הבית היהודי. אף אחד לא ייקח את זה לעצמו. בפער מכל שאר המפלגות. שלא ישלו את עצמם. וזה קשור בין השאר. לאותם שניים והשלישי שהצטרפו שהלכו לימינה, השאירו את המפלגה. אבל אני אגיד לך עוד משהו על בנט, ספציפית, יכול להיות שזו הסיבה שהוא גם חשוב לו הבית היהודי, כי דיברת על מנגנון, ובנט הדבר היחיד שחסר לו באמת זה מנגנון. אגב, זו אחת הסיבות שהוא חיפש את השולמנים, למשל, שהיה ברור לכולם שאין להם ערך אלקטורלי לא יותר מאשר הבית היהודי, אבל הם מביאים איזה סוג של מנגנון שהם יצרו. כן, איזה סוג של שטח, של סניפים. עכשיו, מה הבעיה? הרבה יותר שטח, אתה גם צריך להזין אותו. אתה צריך ללכת לבר מצוות, אתה צריך להיות אתה בקשר. אתה מתגזל, זה יחסי גומלין. זה ברור. מפלגה דמוקרטית כמו הליכוד, אתה באיזשהו קשר.
כשאתה לא רוצה לעשות את זה, אז אתה צריך אותם רק ביום הבוחר, ולהשתמש. אז אפשר לייצר מרכז מפלגה ולצרף אותם. בסופו של דבר, כשקיים גוף שהוא קיים רק בשביל להחזיק את עצמו, אין לזה זכות קיום אמיתית. אז תמצא לזה פתרון, אז צריך למצוא פתרון, לשלב אותו ולתת לו כוח ולתת לו איזה תגמול. אי אפשר לשמר סתם יחידה שקיימת רק בגלל שהיסטורית יש לה איזה ערך סנטימנטלי. אני לא חושבת שזה רק היסטורית. העובדה שיש מפעלות של הציונות... אין להם שווי בקלפי, היית תזכרים, 0.2%, 0.1%. לא, אני מדברת איתך, אבל על מה באמת המפלגה הזאת יכולה לעשות? מפעלות הציונות הדתית, וישיבות, ואולפנות, ומדרשות, וגרעינים תורניים, כל הדברים האלה, אלה מפעלים אדירים שקמו בזכות בין השאר התקציבים שהמפלגות, שמפלגת הבית היהודי הביאה להם. עכשיו, היא לא תעזור להם מעלה, אבל אם היא לא תהיה בכל מקרה בתמונה. אין לה שום עניין לסייע עכשיו אבל סמוטריץ' כן היה רוצה להיות במקום כזה, למשל, וגם, אגב, גם בנט. אם הוא יראה שיש לו קהל שמה, שהוא מקבל הצבעה במקומות האלה, שהוא מקבל שטח מהדברים האלה, הוא כן יתחזק את זה, הוא יבין שזה שווה לו. סמוטריץ' ובן גביר עוברים את אחוז החסימה? אני מאמר שכן. אני אגיד לך עוד משהו שיפתיע אותך. מסוכן, אבל. אני הייתי נגד החיבור הזה. אני מאוד אוהב את איתמר בן גביר, אני מאוד רוצה לראות אותו בכנסת, ויהיה מעניין וצבעוני, אבל אני חושב שבמבט רחב יותר, סמוטריץ' מפסיד מזה קולות. אני גם אסביר למה, כי דווקא החיבור שהוא עשה לשמחה רוטמן, למשל, זה איזושהי חשיבה יותר אינטלקטואלית, יותר לקחת קולות מבנט, נקרא לזה, וקצת מהליכוד, ופחות לפנות, נקרא, לגב של מה שצייר אותו תמיד, כי זה נער גבוהות קצת. וסמוטריץ' עצמו גם בשנתיים האחרונות הצליח לצייר לעצמו תדמית יותר נקייה ויותר כאילו ממלכתית. כן, אנחנו רואים עכשיו את אנשי סמוטריץ' בעצם מגישים הזה. את הרשימות. נכון, והחיבור הזה לבן גביר, שהוא איש מקסים, אבל לקח אותו בחזרה, קצת הצמיד אותו ימינה מדי למקום הזה, ויש לי חשש שהוא מאבד יותר קולות מאשר הוא מקבל מהדבר הזה. אני עדיין חושב שיש להם מספיק לעבור, הוא יקבל 4 ואולי אפילו 5 מנדטים. אפשר, אם מישהו ככה חושש להצביע לו, אני חושב, אני רגע, לא... רגע, אז בוא נסכם, אולי הלל, אתה הלל איתנו? אני איתכם עדיין. כן, אנחנו רואים חושך בכנסת. או, הנה, אז רגע, אז אם ככה תסכם לנו את הרשימה של סמוטריץ', איך היא נראית? סמוטריץ' מקום אז, ראשון? אז כן, סמוטריץ' במקום הראשון, כן. במקום השני, יושבת ראש עמותת בת עמי, שכחתי את שמה, מיכל, אולי את יכולה לעזור לי בעניין הזה. לא יודעת, נבדוק, יתרה מכך, כן. יתרה מכך, יש כמובן אחר כך את איתמר בן גביר. המקום הרביעי כנראה שמור לשמחה רוטמן, עדיין הם לא הגישו את הרשימה. רגע, אופיר סופר, אופיר סופר בליכוד בסופו של דבר? כן, אופיר סופר, מקום 28, עם רשימת עתיד אחד. ברוכה הבאה לחיינו, רשימת עתיד אחד. והמקומות החמישי, המקום החמישי שמור גם הוא לאיחוד הלאומי, שישי למפלגת נועם, שביעי ושמיני גם שמורים לאיחוד הלאומי, והמקומות הבאים בהתאמה לעוצמה יהודית ולנועם. אוקיי, עורכת הדין מיכל וולדיגר, זאת... זו המקום השני... כן, שהולכת להיות במקום השני, מעניין, הגיע היום... זה אמירה נכונה, כי לא היה נשים ברשימה. תזכרי שבכל הרשימה... אבל ברגע שהוא הכניס אותה, זה היה לו ברור כבר שהוא פשוט לא לוקח את חגית כמו שככל הנראה. אני אציין משהו שהוא חיכה עד היום לראות מה קורה גם בתוך יהדות התורה, כי מה שקרה, הייתה איזשהו סוג של מתיחות באגודת ישראל בין הקבוצות החסידיות, והיה דיבור ברקע שאם אחת מהן לא תהיה מרוצה, אז אלפי חסידים עשויים להצביע לסמוטריץ' כמוצא של כבוד או נוחות מבחינתם, ואם הייתה שם אישה בצמרת הרשימה, אז היא יכלה קצת להפריע מהבחינה הזאת. אז לדעתי הוא חיכה לראות, ברגע שהם הסתדרו היום, והוא הבין שהוא לא ישאב משם קולות, הקולות היחידים שהוא יכול לקחת מיידות התורה זה חבד, שלא משנה להם, אז הוא הרשה לעצמו לעשות את השיבוץ שלה במקום מספר. אוקיי, חברים, מאוד מאוד מעניין, מאוד דרמטי, אבל אנחנו צריכים גם להתפרנס. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה לפרסומות, כבר חוזרים, אתכו יש שום מקום. אנחנו במשדר מיוחד עם הדרמה הגדולה שקורית עכשיו בכנסת, עם הגשת הרשימות. לפני זמן קצר ראיינו כאן את חגית משה, יושבת ראש הבית היהודי, שאמרה, לא נרוץ לכנסת, אנחנו נתמוך בימינה, בתמורה, מקבלים תפקיד של שר, לפחות זאת ההבטחה של בנט. ודבר נוסף חשוב שהיא אמרה, שהיא מבקשת שתהיה ממשלת ימין בראשות נתניהו. ועכשיו נחזור להלל ביטון רוזן שלנו בכנסת. לפני שנגיע שרה. לשאלות שלי, אני רוצה לדבר על הליכוד. תגיד אם יש משהו שקורה שם שאנחנו מחמיצים. כן, אז לפי מה שאנחנו יודעים ככה לאחר הגשת הרשימה, יש סערה גדולה בקרב פעילי ליכוד מרכזיים
בעיקר על כך שנתניהו שיריין במקום ה-36 את עורך הדין יאיר גבאי. כמו שאמרנו, הוא לא הצליח לנצח במחוז ירושלים, אבל הוא מקבל את השריון יחסית הבכיר והריאלי לכנסת הבאה. יש כאלה שאף מגדילים ואומרים שני שריונים קיבל יאיר נתניהו, ומרמזים על כך שהוא מקורב לגלית דיסטל ולבוריס אפליצ'וק. עוד מה שאנחנו שומעים ככה בקרב אותם פעילים, לא ייתכן שבסופו של דבר מלבד סופר ואורלי לוי אבוקסי, שגם היא לא שווה אפילו רבע מנדט כלשונה, הוא שריין עוד ארבעה אנשים שלא מזהים אותם ברחוב. כעס גדול ואפילו אפשר להגיד אכזבה, שכן הם ציפו לראות אנשים מוכרים יותר, כמו גל הירש, או כוכבים מהזירה הפוליטית או האזרחית, מה שלא קרה כמובן. אז בוא תעשה לנו סדר לשריונים, מי הם הדמויות אולי שאנחנו כן מכירים ששוריינו ובאיזה מקום? כן, אז כמובן כבודם של כולם במקומו מונח, ויש אנשים שמכירים כל אחד ואחת מהם. במקום העשיר יש כמובן את גלית דיסטל, קומה 26, אורלי לוי. לפני שתמשיך, בוא נראה דברים שהיא אמרה היום בהודעה על כניסתה לליכוד. הנה. אני נרגשת באופן שבאמת קשה לי לתאר במילים. אני חושבת בחירה בי, בחירה שנותנת תקווה להרבה מאוד אנשים, כי אני לא פרפרזה על העם, אני העם. אני יודעת מה זה לקבל מס שילוט לעסק הקטן שלי, מה זה לנהל חנות רחוב. אני חושבת שהליכוד בראשותך הוא בית שאני יכולתי רק לחלום עליו. יש לנו המון דברים לקדם, גם ברמה הלאומית, גם ברמה הפרטית. העובדה שאחת כמוני מגיעה למקום כזה בליכוד, מראה שאתה הפלטפורמה הטובה ביותר שיש למוביליות חברתית. הרבה צניעות הלל יש לגלית, אבל בסך הכל היא כוכבת, כוכבת רשת, היא מבחינתו תביא הרבה קולות. כן, אז השאלה אלה קולות היא תביא, האם היא תביא את הקולות שכבר נמצאים בליכוד, שיכולה באמת להגיע לקהלים חדשים. על פי מה שאני מכיר ויודע, גלית דיסטל ידועה בתמיכתה לראש הממשלה נתניהו לא מכבר, וגם כנראה רוב העוקבים שלה. מדובר בחורה מאוד איכותית, פובליציסטית, עיתונאית, מוערכת מאוד, אבל השריון במקום, סופרת גם, השריון במקום כל כך גבוה, תמוע לפחות בקרב פעילי ליכוד ותיקים מאוד, שהביאו על כך פליאה עוד בצערי היום. כן, רגע, נוסיף את אבי, כן. טוב, אני אגיד לך משהו. אני ציפיתי, האמת, לאיזה שריון בומבסטי קצת יותר במקום עשירי. את יודעת, זה מקום עשירי הראשונה בליכוד, אתה מצפה לאיזה משהו. אבל יש משהו בגלית שהיא סוג של אידיאולוגית, שמביאה איתה גם אג'נדה מסודרת ויכולת ורבלית מאוד מאוד חזקה. היא מאוד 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 רעותה. בדיוק. היא קורא משהו, היא אחרי דקה עם פוסט של 1,200 מילה. אני ממש נהנה לקרוא אותה. כן, ואתה נהנה לקרוא עד הסוף, זה כיף לקרוא אותה. זה מטורף, היא באמת. ואני אגיד לך משהו, כי נתניהו, מלבד, את יודעת, מה שאולי יביא במגזר הערבי וכל זה, משהו צריך בשביל לשבור את הטייקו הבלתי אפשרי שיש לנו כאן, ובלי לסמוך על שירותיו של בנט, שאולי יעשה את זה בשבילו, הוא צריך לשדר לאותם 20 מנדטים שיושבים במרכז, איזה סוג של לגיטימציה רעיונית, לחבור אליו בחזרה, לחזור הביתה לימין בצורה מלאה. והיא יכולה להיות דווקא סוג של קטליזטור לאנשים האלה, לדבר אליהם בצורה יותר, שנכנסת אליהם לרעיונית, ולשווק להם גם את ההצלחה בחיסונים וכל זה, הסכמי השלום וכל מה שצריך, בשביל לקחת אותם חזרה לליכוד. אוקיי, בוא נחזור ללל. הלל, אמרנו, מקום עשירי גלית דיסטל, איזה עוד שריון יש? מה הבא בתור? במקום ה-26 יש את אורלי לוי, לשעבר גשר, הפעם קיבלה שריון כחלק ממפלגת הליכוד. במקום ה-28 אופיר סופר מהאיחוד הלאומי, שלמעשה מקבל את השריון במסגרת עתיד אחד, אם אינני טועה. לאחר מכן במקום ה-36 עורך הדין יאיר גבאי, במקום ה-39 יש לנו את נאיל זועבי, ובמקום ה-40 את בוריס אפליצ'וק. חשוב גם להדגיש שגם טלי פלסקוב, גם אלי כהן וגם גדי אברקן לא התמודדו בפריימריז לליכוד. גם הם שריונים, השניים הראשונים עוד מכולנו והאחרון מכחול לבן. בסופו של דבר כרבע מרשימת הליכוד, מ-40 הראשונים, אנשים שלא נבחרו על ידי חברי מרכז התנועה. הדבר הזה בהחלט יוצר זעם. מי זה אגב בוריס? לא שמעתי את השם משפחה, לא הפנמתי. בוריס
בוריס אפליצ'וק, אם אינני טועה, הוא תושב פתח תקווה, מהנדס במקצועו, שפרץ לפחות לתודעה שלי, שהיה פאנליסט באולפן הפתוח אצל בועז גולן, איש בהחלט מקסים. פרץ לתודעה שלך וחרך אותה לחלוטין. אוקיי, אז בוא תגיד לנו רגע מה קורה כרגע מבחינת הרשימות מרכז שמאלה, כולם הגישו, אנחנו יודעים מי כבר לא הולך להגיש. כן, גם הרשימה הערבית המשותפת הגישה, אנחנו מכירים אימות שהיה בקרב הגשת הרשימות, כאשר היו חילופי האשמות בין חבר הכנסת קרי מהליכוד לבין נציגי הרשימה המשותפת, שעל פי דיווח שקיבלתי דיברו בצורה לא מכבדת ועולבת שוב לחיילי צבא הגנה לישראל. כרגע מה שנותר זה הגשת הרשימה של בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר, שלה אנחנו מחכים. הפתעות, דרמות, כנראה שלא יהיו יותר. אוקיי, הלל ביטון, תודה בינתיים, אנחנו כמובן נחזור אליך. אני כבר רואה שברשת ממליצים לקחת את המקטע פה שחגית קודם, שהיא דיברה על זה שהיא רוצה את נתניהו כראש ממשלה, אז גדעון סער ממליצים לו לקחת את זה לקמפיין שלו, בקרב שנוצר בינו לבין בנט בשבוע האחרון. כן, כי בעצם מה שקורה עכשיו זה שסער באותות ובמופתים ינסה להוכיח שבנט ילך עם נתניהו, והוא זה שיתעקש עד הסוף. בואי נגיד את האמת, את שניהם אני רואה ביום פקודה עשויים להיכנס לממשלת ימין, ושתיהם גם עשויים לדפוק ברז בסוף ולהישאר בחוץ. למרות ששר חצם את זה לברקוביץ' ו... ממש, את יודעת, ראינו אנשים מגלחים שפם וזה, אז בואי, אז חתימה... מגלחים רגליים, הכל. כן, אז חתימות זה באמת על הנייר בקושי. אוקיי, בוא נצרף אלינו עכשיו את איתן כבל, שלום, לילה טוב. שלום, לילה טוב. וואו, איזה שנתי אצלך בבית, אתה מסתכל על הכברת הרועשת הזאת בכנסת, ומה חושב לעצמך? לא חושב, זה פשוט נראה לי, גם כשאני מפרשן את הדברים, כאילו אני מפרשן את מדיניות החוץ של ארצות הברית. זאת אומרת, ממש, ניתקתי את עצמי רגשית מהעניין, ברגע שהפסקתי להיות חבר כנסת, לא מסתכל לאחור. אהבתי כל דקה שהייתי בבניין, הייתי בכל השנים האלה, כמעט בכל אירוע מרכזי שהיה בפוליטיקה הישראלית, לפחות ב-20 השנים האחרונות, שמח באמת שאני לא חלק ממה שקורה בימים אלה בתוך הכנסת, ובמידה רבה אני אומר, יש אלוהים בשמיים, הוא אוהב אותי שלא נתן לי להיות חלק מזה. יפה. אז יפה שקיבלת הוכחה, לא משנה מה, איך ושיש אלוהים בשמיים. עכשיו תגיד לי מה אתה חושב על מה שקורה עכשיו במפלגת העבודה. סך הכל נראה שיש פה איזושהי התאוששות כאוף החול. מישהו פה מצליח לקום. תראי, אני אומר את זה כך, כשאני עמדתי לפני שנתיים, ב-11 בינואר, ואמרתי, תם הטקס, שום דבר לא השתנה. זאת אומרת, מפלגת העבודה, תמשיך קדנציה, 2, 3, לא חשוב כמה, אבל היא כבר לא תהיה יותר אלטרנטיבה. זה הסיפור המרכזי, זה העניין המרכזי כשמדברים על מפלגת העבודה. לא אם היא תעבור את אחוז החסימה ויהיו לה 5, איזה יופי, כמה, ויש לה עכשיו 5 או 6 מנדטים, אלא מפלגה שהקימה מדינה ומה נשאר ממנה. זה הסיפור המרכזי. ועוד יותר מזה, אני מוצא את עצמי בהתלבטות מאוד גדולה, אמיתית, שגם ביטאתי אותה, שזו הפעם הראשונה שאני מתלבט אם בכלל אני אצביע עבור מפלגת העבודה, כי בפועל זאת מפלגה שמתמודדת ורוצה לנצח את מרץ על פי רשימתה, יותר מאשר להתמודד ולהביא קולות מהציבור הרחב אל תוך מפלגת העבודה. ואפרופו שמשתמשים, כמו שפלוסי השתמשה במילים של אהוד מנור, כי ארצי שינתה את פניה, אז אני אומר במידה רבה, מפלגתי שינתה את פניה. ועד כדי כך, איתן? לי... זה הרבה מעבר לעד כדי כך. מה אתה אומר? זו איננה מפלגה שאני בכלל, אומר את זה בצורה יותר בוטה. אילו okay. הייתי היום אותו איש צעיר שמצטרף מפלגת העבודה, אני לא הייתי מצטרף אליה היום. אז תסביר לי למה, מה הדבר שהכי כואב לך? למשל, העובדה שנמצאת שם איבסם מרנה עם ה... אבתיסאם. זה לא, כן, זה לא העניין. עכשיו, בסך הכל אנשים טובים, גם אם אני לא מסכים עם העמדות שלהם. אבל אנחנו, זה לא בית ועד לחברים שיושבים ושותים קפה ונהנים.
יכול להיות שאחרי שעות העבודה אני יכול לשבת עם כל אחד ואחד מהם לכוס קפה, לכוס בירה, אולי לכוס יין. זאת איננה השאלה בכלל. אנחנו מדברים על מפלגה, על תנועה שרוצה להשפיע על סדר היום הציבורי, ויותר מזה, לקבוע את הטונאז' בחברה הישראלית, ואנחנו לא שם. אנחנו כפי שנראה לפחות, בין 4-6 מנדטים, עלולים לגרום לכך שאולי מרץ לא תעבור את אחוז החסימה, אולי שתי המפלגות גם יחד. זו דרמה משמעותית. כן. אז למי תצביע? אני באמת לא יודע להגיד לך ברגע הזה. איתן, הייתי רוצה לדעת מה דעתך על הסיפור של ירון זליחה, כי יש איזו תחושה שהוא כן יכול לתפוס איזה טרנד כזה בתור מישהו שכן מביא איתו איזה אג'נדה, וקצת לדפוק אולי את אחת המפלגות האחרות. קודם כל, זליחה נמצא בעמדה, נכון לרגע הזה, שיכולים להגיע אנשים, ויש לא מעט כאלה, שיגיעו לקלפי, ויאמרו, וואלה, תשמע, יאללה, בוא ניתן זליחה. אני לא רוצה להצביע לאף אחת מן הרשימות האלה, מסיבות כאלה ואחרות, זה יכול שיתרחש אצל האנשים שהם בימין, בוודאי האנשים שהם מאותו, מאותה קבוצה שהיא רק לא... היית אומר שהוא קצת פייגלין של השמאל כזה? יש מצב, יכול להיות, הוא איש יוצא מן הכלל, אבל לגמרי עלול חס וחלילה לייצר מצב, כי נכון לרגע הזה הוא מגרד את אחוז החסימה מלמטה, והוא יכול לגרום לכך שקולות ילכו לפח האשפה. אתה רואה בחודש וחצי שנשארו את אחת משלושת המפלגות של כחול לבן מרץ העבודה, שככה מתנדנדות, אחת מהן פורשת? פורשת, אף אחת מהן לא תפרוש. זה אני אומר לצערי די בוודאות. למרות שאם אחת מהן הייתה פורשת, זה יכל לשנות לגמרי את התמונה ולחזק את הקבוצה שאומרת רק לא נתניהו. נכון לרגע הזה, נכון לרגע הזה, זה עובד על פי התסריט של בנימין נתניהו. גם אלה ששמחים שחגית משה מצטרפת ל... לימינה בעצם, לימינה, לתמוך בימינה. כן, כן. אבל זה, אתה יודע, זה כמעט כמו להעביר כסף מכיס לכיס. אני לא רואה את, בשום פנים ואופן, את בנט, שהוא איש ראוי, הוא איש מתאים, הולך עם מפלגה לרשות הממשלה, אם לא הולך עם נתניהו, או לא הולך עם מי שיוביל את הליכוד. אני מאלה שלצערי, אני אומר את זה, אני מביע את עמדתי, אני מפרשן את המציאות, והמציאות נראה לי, כן. שכנראה בכל מקרה, ראש הממשלה יהיה מהליכוד או נתניהו, כן. או מישהו אחר עם למעלה מ-30 מנדטים. אני מתקשה לראות מצב שבו הם יוותרו על, כן. על השלטון. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, כמי שבאמת עבר את כל הבוקם והולקה של הכנסת ואת כל השטיקים של כולם ראית, ההבטחה הזאת של בנט לחגית משה, שהוא ידאג לתפקיד של שרה בממשלה הבאה, ואם היא תגרום לכך שהבית היהודי יתמוך בימינה, זה משהו שהיא יכולה לסמוך עליו? אני חושב שהיא יכולה לסמוך על בנט בעניין הזה, אבל תשמעי, הוא קודם כל ראש ממשלה, הוא לא יהיה. כן, בדיוק, לצערו. אז איך הוא יכול להבטיח את התפקיד? כן, זה חלק מאותם קטעים שפוליטיקאים, אנחנו מסתלבטים על עצמנו. אנחנו מקבלים הבטחות, אנחנו יודעים שזה שמבטיח יודע שהוא לא יעמוד בזה, כי הוא פשוט לא יכול, וזה שמקבל את ההבטחה רוצה שגם הוא יודע שזה שמציע לו את ההבטחה לא הזו תמיד, לא יוכל לא תמיד. לעמוד. לפעמים לא, מצליחים אבל... פשוט לרמות. אוקיי, אני מבין את מה שאת אומרת, אבל אני לא חושב שבנט רוצה לרמות אותה. הוא... במידה מסוימת, מחזק את המעמד שלו לקראת המסע ומתן העתידי אל מול בנימין נתניהו. עכשיו אני יש לי זה, עוד לא שאלה לך. שגם תביא את הניסיון שלך למה שקורה בבית היהודי. מפלגת העבודה כמו הבית היהודי, מפלגות ותיקות עם סניפים, עם שטח, ויש לדבר הזה יתרון וחיסרון. היתרון הוא שיש לך באמת אנשים בשטח שאתה יכול להיעזר בהם בזמן שאתה צריך לבחירות. החיסרון הוא שאתה צריך כל הזמן לתחזק את הקשר, וזה עולה בהרבה מאוד אנרגיה ובריאות למתמודדים.
אז בנט ברח מזה, סמוטריץ' גם לא רצה את זה, ואני רואה שגם במפלגת העבודה זה מדשדש. יכול להיות שהדבר הזה כבר לא צריך להתקיים? אני לא מסכים, ואני חושב שהתקופה האחרונה מוכיחה כמה הפוליטיקה זקוקה לצמיחה של אנשים טובים מתוך השטח, שהם נהיים פוליטיקאים. שימי לב כמה, תראו, חלק מהשבר של הכנסת, כן, הוא בעצם מהעובדה שיש בה מנהיגים פוליטיים, ראשי מפלגות, אין כמעט חברי כנסת. כי מי שקובע, מי שמכתיב, זה בעצם לא חברי הכנסת, הם כמעט יותר בובות על חוט. וכמעט כל אלה שבאו מבחוץ להציל אותנו, את הפוליטיקאים, מעצמם, לא ידענו איך להציל את עצמנו מהם, במידה רבה. וזה נוגע למפלגות הימין, מרכז, שמאל, כולם חוטאים בזה, אנשים מצוינים, שכל אחד בא ממקום שבו הוא היה, אם זה עיתונאי, אם זה פרופסור, אם זה איש ביטחון, ומגיעים לכנסת, וחושבים שזה, הנה הגעתי, זוזו כולכם, אני יודע עכשיו מה לעשות. החיים הם הרבה יותר מורכבים. אופ. רגע, נעלמת לנו, הזום קצת נתקע. איתן קבל, שומע, עבור? איתן, שומע? אוי, אני כל כך רציתי להכריח אותו להגיד לאן הוא הולך, למי הוא הולך, במי הוא הולך לבחור. אני לא בטוח שהוא יודע. תנסו להעלות אותו שוב. שאלת אותו פעמיים והוא התחמק. אני רוצה להכריח אותו. אני לא בטוח שזה התחמקות כמו שיכול, שהוא באמת לא יודע. הרבה אנשים במצבו... בסדר, אני יכולה לעזור לו. הם נמצאים באיזה דילמה. הם אוהבים את זה, והם רוצים את זה, ומפחדים שהוא לא יעבור, והם יעקבו עד הרגע האחרון גם מה קורה עם הסקרים ועם הזה, ויכול שיהיה טרנדים שברגע האחרון נראה פתאום את זה נופל או את זה נופל. הוא יצביע לביבי? את לא יודעת, הוא מסוגל דווקא. הוא מסוגל. אבל אפרופו, את יודעת, חוללת פה בלגן שלהם. הצהרה שחגית משה אמרה פה שהיא תתמוך, היא רוצה שנתניהו יהיה ראש ממשלה. סער לא מבזבז דקה, אלקין כבר מצייץ את זה, את האמירה פה עם הקטע ששודר פה. וזה הולך להיות הקמפיין, כמו שאמרנו, זה הולך להיות הקמפיין של תקווה חדשה בשבוע הקרוב. בנט ילך נתניהו. אוקיי, איתן, חזרת אלינו. קודם כל ניפרד יפה ולא ככה כשהזום יחריך אותנו. וחוץ מזה, רציתי לבקש ממך בכל זאת להגיד לי למי אתה תצביע. אני ממש לא יודע, באין צדק. לא יודע. תצביע לליכוד? לא, אין סיכוי. אין סיכוי. עד כאן, אתה אומר. ושאלה אחרונה... זה לא שאלה של עד כאן. שם אני לא. אני יכול להצביע אולי למפלגות אחרות, אבל לא... שס, אתה יכול, נראה לי. שס, הנה, הם מציעים לך להצביע שס. וואי? יכול להיות. לא שולל, הוא לא שולל. שאלה אחרונה אני רוצה לשאול אותך, האם לדעתך, דיברת על הכשלים והקשיים שיש בתוך מפלגת העבודה, האם לדעתך העניין הזה של המועמדות של אבתיסאם מריאנה כן צריכה להיות איזושהי החלטה של המפלגה שמועמדת אנטי-ציונית היא לא חלק מהמפלגה הזו? לדרוש ממנה להתפטר. תראי, אני לא חושב שזה יעשה, וגם זה לא יעבור. היא חלק, בקיצור, אי אפשר לעשות את זה. זאת אמירה בעלמה. ועכשיו, לאורך כל הקמפיין, אין לי ספק שיחביאו אותה עמוק, יותר עמוק ממה שמחביאים את הרשימה בליכוד, את החבורה של הליכוד. אין לי שום ספק בזה שלא נראה אותה בכלל בתוך כל הקמפיין. אני בטוח בזה. זה כל כך ברור. כן. אגב, מדגדג לך לחזור מתישהו, אם מישהו היה מציע משהו? הציעו. היו הצעות, זאת לא השאלה בכלל. אני לא, כמו שאמרתי, לא מדגדג לי לחזור להיות חבר כנסת. אם אני אחזור, זה יהיה רק באותו שלב שבו אני מאמין שאני אוכל להוביל מערכה שתשנה את הפוליטיקה בישראל, שדרך אגב, אני רואה את המערכה הנוכחית כלא יותר מגשר, או אם תרצי מנהרה, למערכה הבאה שבה הפוליטיקה הישראלית תשתנה מקצה אל קצה. המושגים של שמאל וימין שאנחנו מכירים ומדברים עליהם היום להערכתי ייעלמו, ואנחנו, כי המחנה המשותף שמתקיים בין מה שאנחנו רואים היום ביני לבין אנשים מתוך הליכוד או מפלגות אחרות אפילו בימין, הוא לעתים אפילו יותר גדול מהמחנה המשותף שמתקיים ביני לבין חברות וחברים שלי משמאלי. ממש כך. תראי, גם צריך להסתכל על המציאות בין העיניים,
הימין, לפי הסקר של הבוקר, כבר מגיע לכדי 80 מנדטים. זה לשיטתי מטורף. בכלל, כל מה שנקרא גוש מרכז שמאל צריך לעשות... איתן, יכול להיות שזה בגלל שאנחנו צמודים להגדרות מיושלות של ימין ושמאל בישראל, שזה ימין מדיני ושמאל מדיני, ולא חושבים על האופציה שימין יכול להיות ימין כלכלי, יכול להיות ימין שקשור לנושא של אקטיביזם שיפוטי, יכול להיות ימין מסורתי. לדעתי הסיפור פה... דת ו... ש-80 אחוז מאזרחי מדינת ישראל הם מסורתיים. זה הסיפור. ויש כל כך הרבה נושאים שעובדים ימין ושמאל, אבל אנחנו צמודים להגדרה עתיקאי. כן, יש, כן. זה חלק מהעניין שאני מדבר עליו, יישברו הרבה מאוד תפיסות שאנחנו הולכים איתן, ואין להן יותר מקום בתוך החברה הישראלית. אוקיי, איתן כבל, תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך לילה מצוין. תודה לכם, לילה טוב, סופה שניים, שבת שלום. שבת שלום, תודה. אנחנו עכשיו להפסקה ממש קצרה לפרסומות, מיד חוזרים לכנסת, אל תלכו לשום מקום. שבנו אליכם, מצטרף אלינו כאן באולפן ברל קרומבי, שלום, שלום. ערב טוב, ערב טוב. תכף נדבר, אבל קודם אני רוצה לומר שלום לאיתמר בן גביר, שלום. לילה טוב. זאת הצהרה של בן גביר. אוקיי, אבל זה לא קיים. טוב, תכף נברר מה קורה שם. ברל, אתה, חוץ מזה שאתה עורך חשוב כאן באולפן, אתה גם מסייע או סייעת לחגית משה, בכל הקמפיין הזה, נכון. ואנחנו רואים באמת, לדעתי, שבר, שבסופו של דבר הוביל אותה לזרועות ימינה, אבל תספר מה שאתה יכול על הניסיונות שהיו בינה לבין סמוטריץ' כן להגיע להבנות, ולמה סמוטריץ' לא רצה אותה בעצם? תראי, מה שקרה לפני שבועיים שהיה את הפריימריז בבית היהודי, כולם יודעים שההתמודדות הייתה האם ללכת עם חגית משה, שתמכה במהלך של האיחוד עם בצלאל סמוטריץ', לבין תמיכה בניר אורבך, שתמך בחיבור עם בנט. חגית, אני מעיד עליה, שהגיעה לזה מתוך המקום הכי הכי נקי, ואמיתי, רצתה איחוד אחד, מפלגה אחת, וכל הזמן היא אמרה, וגם אנשי בצלאל אמרו, שווה בין שווים, מפלגת הבית היהודי תבוא, שווה בין שווים. מהרגע הראשון, התדרוכים וההודעות והמסע ומתן והספינים היו שהם שווים 0.03, שזה לא אמרו לפני זה, בסקרים, ולכן שיגידו תודה שנותנים להם רק מקום אחד, ולכן זה הגיע היום לנקודת הזמן הזאת, שאחרי שבועיים של מסע ומתן, בעצם לא הציעו לחגית משה אף אופציה הגיונית, שיכולה לשמר את מפלגת הבית היהודי, ולא את התפקיד האישי שלה, האלטרנטיבה הייתה בין ללכת להיות סיעת יחיד בכנסת, כי זה המקום היחידי שיהיה לה. איך להיות סיעת יחיד? סיעת יחיד, כי... לרוץ לכנסת כסיעת יחיד? לא, לרוץ בתוך הרשימה של, של מפלגת הציונות הדתית, כמו שקוראים לה עכשיו. אבל לאחר מכן, אם היא לא תוכל להסתדר עם בצלאל, כל הזמן הוא יחזיק אותה... אצלו, כן. בדיוק, עם האיום הזה, עם השוט הזה, אם היא תצא לדרך עצמאית, היא תהיה סיעת יחיד. סיעת יחיד בכנסת זה לבוא לאכול קצת פופקורן ובייגל ובוועדות וללכת. היא אמרה כל הזמן, לא עזבתי את סגנות ראש העיר ירושלים ואת העשייה הגדולה שלי בשביל ללכת להיות בכנסת. לא חיפשתי ג'וב, חיפשתי איחוד אמיתי וייצוג אמיתי לציונות הדתית, לבית היהודי. בעצם ההצעה האחרונה של בצלאל סמוטריץ' לחגית משה הייתה עתי מקום שני ומקום... שמונה, שזה לא ריאלי. לא ריאלי. והיה לו תנאי נוסף בעצם, שהיא חייבת לבוא תחת האיחוד הלאומי ולא הבית היהודי. נכון. למה בעצם? מה היה לו קשה? בצלאל מסיבותיו שלו רצה לעשות את האקזיט של הבית היהודי, לקבל את הפלטפורמה של הבית היהודי. האות ב' יש לה ערך היסטורי בפני עצמו, והיא גם כן שווה אלקטורלית בין מנדט למנדט וחצי, מכל סקרי העומק שהיו, לא משנה מי יעמוד בראש האות ב', יש איזה מנדט, מנדט וחצי, שהם מצביעים, שמים ב' בקלפי, גם אם היא תהיה עם ימינה, עם שר, עם הליכוד, עם מי שהיא תהיה, כמובן בקונסטלציה שהיא עוברת את המחוז החסימה, לא שהיא מתמודדת לבד, ולכן הוא רצה את האות ב', רצה להשתלט על הבית היהודי ועל המפדל ההיסטורית, זה היה אחד באמת האתגרים שהוא יצב לעצמו, כן? והיעדים שהוא יציב לעצמו. אבל לא רצה את המפלגה. אבל הוא לא הסכים לתת כלום במקום. ולכן, באמת מה שראינו היום, אתה יודע, עמית סגל אמר בזמנו על המסע ומתן בין נתניהו לבין גנץ, שנתניהו השפיל אותו צד אחד יותר מדי. זאת אומרת, אתה יכול להשפיל את היריבים שלך, זה פוליטיקה, אף אחד לא חשב שזה פה לנגב חומוס באהבה. אבל יש צד אחד קצת יותר מדי, שכבר גם כן עם היריב, הוא אומר זה פוליטיקה וזה משחק ואני יכול להגל פינות,
הוא כבר, בן אדם שיש לו כבוד מינימלי, לא יכול לעמוד בזה. עכשיו, זה לא רק קשור לכבוד, בעצם מה הוא הרוויח? הוא הביא בחורה בשם מיכל וולדיג, לא חושבת שמישהו מכיר אותה, לחגית לפחות, גם אם היא לא מוכרת ציבורית, יש מאחוריה את המפלגה, את ה, נקרא לזה המנגנון של הבית היהודי. מה הוא הרוויח מזה לדעתך? לדעתי, בצלאל, אתה יודע, זה שחמט בסופו של דבר. הוא חשב שהוא עושה את השח ואת המט. הוא לא חשב שהוא עושה את השח, ויש גם כן מקום לעשות לו מט. הוא חשב אתמול בצהריים שהוא פוצץ את המסע ומתן, כן, שאם תרצי נדבר על זה גם כן, אבל הוא פוצץ את המסע ומתן, הוא חשב שאין אלטרנטיבות. הרי ימינה כבר הגישו את הרשימה. אתמול בשעה 2:30, ימינה כבר הגישו את הרשימה, זה היה כבר עניין של זמן עד שהוא יפוצץ את המסע ומתן וילך לחתום עם בן גביר, ואז לחגית אין אלטרנטיבות והיא חייבת לבוא קטנה, סיעת יחיד. ולכן אני חושב שגם כן הוא מרח זמן. עכשיו אני אומר עוד פעם, בצלאל הוא פוליטיקאי באמת טקטיקן מעולה והוא אסטרטג מעולה, הוא עשה את זה קצת יותר מדי במקצועיות. המקצועיות הפוליטית שלו הייתה קצת יותר מדי, משך משך זמן, הביא אותה לקצה, ובסוף הסתבר שגם לה יש תמת שלה. אמרת שאם נרצה לדבר על הפיצוץ של מסע ומתן, נדבר, אני רוצה לדבר על זה. מה, אז קודם כל גילוי נאות. יצא משם, כבר יצאו אמירות, וכבר שמענו שחגית אמרה שסמוטריץ' בעצם אמר לה, אני אשבור אותך, או... אני אמחק אותך. אני אמחק אותך. קודם כל, זה היה בתחילת המסע ומתן. בפגישה השנייה שלהם, כן? הוא אמר לה בארבע עיניים, ואני מעיד, חגית התקשרה לה אחרי זה עם דמעות בעיניים. אני אומר את זה פה, למרות שהיא פוליטיקאית וצריכים להחזיק חזק, אבל אני אומר את זה פה כי היא גם כן אמרה את זה. הוא אמר לה בארבע עיניים, אני אמחק אותך, אתם גמרי כמו הרב רפי, כן? זאת אומרת, אם לא תעני לכל הדרישות שלו, יצא אחרי זה אחרי אחד מהאנשים שלה, צחי מגנג'י, שבא איתה הרלה שלה, ואמר לו גם כן, תגיד לה שאני אמחק אותה. כל מיני אמירות שהן בעיניי באמת לא מתאימות באף שיח. ולמרות כל זאת, כן? אז היא אמרה, אז אני לא רוצה להתמודד איתו. ישירות. אז ימנו צוות מסע ומתן. הביאו את זבולון אורלב, פוליטיקאי ממולח, הוא הביא את האנשים שלו, היה צוות מסע ומתן, גם הם לא הרגישו שלא מצליחים להתקדם איתו לשום מקום. ואז אחרי שזבולון אורלב הרים ידיים, אז אמרו שמביאים את הרב אלי סדן, שגם הוא לא יצליח. אף אחד לא הצליח להתמודד, וזה היה נראה טקטיקה. מעניין. טוב, בוא נלך להלל בכנסת, הלל ביטון רוזן. רגע, איתמר בן גביר איתנו. איתמר איתנו? לא, זהו, לא הלל, לא הלל ביטון רוזן, הוא יותר צעיר ויותר יפה. טוב, אז קיבלנו אותך, נתמודד. מה דעתך, איתמר, על הערב הזה? אתה נראה לי די משועשע, אבל בסוף היה אני פה... אני לא, מה זה משועשע? אני חושב שזה, אני חושב שברוך השם, יש כאן חיבור, חיבור מנצח. אנחנו הערב הזה... מונעים הקמת ממשלת שמאל. צר לי עם כל מה שקרה בנושא של חגית משה, אבל אני חושב שזה, בסופו של דבר, יש איזשהו מקסום כוח, היא הולכת לבנט. יש כאן בעצם שתי מפלגות, כאשר מפלגה אחת שהיא שלנו, מדברת על אג'נדה, מדברת על רפורמה במערכת המשפט, מדברת על ארץ ישראל, עם ישראל, לפי תורת ישראל. יש לנו הרבה עוד עבודה, אני רואה את הסקרים, ברוך השם, אני לא מתבשם מהם, אני יודע שאנחנו צריכים לעבוד, ובעזרת השם לנצח. אתה חושב שזאת הייתה טעות? לא להכניס אותה לרשימה? אני רציתי שכולם יהיו מחוברים, ואני רציתי שכולם יהיו ביחד. במספר 2 של חגית, גילוי נאות, הוא ידיד שלי, דודי בן ציון, יהודי משכמו ומעלה. אני צר לי שזה בסופו של דבר לא יסתדר, אבל אני, אין לי ספק שבסופו של דבר מה שעשינו הערב זה מקסום הכוח של הימין עד כמה שאפשר, ואני מקווה שהערב אנחנו מנענו הקמת ממשלת שמאל. אתם כבר הגשתם את הרשימות? כן. אוקיי, כלומר אין דרך חזרה כבר מהדבר הזה. אתה יודע להסביר לי איפה הייתה הבעיה, למה סמוטריץ' היה כל כך נחוש לפרק את הבית היהודי? אני לא ניהלתי את המסע ומתן, ואני לא יודע אם סמוטריץ' היה נחוש לפרק. אני מציע כאן באמת שמי שלא היה בחדרי המסע ומתן, ואני לא הייתי במסע ומתן בינם, אני מציע שלא יגיד כל מיני דברים. אני כן מציע שנבוא הערב באווירה אופטימית שרה. יש כאן יותר מדי דברים על כפות המאזניים. גם אני אגב היום יכולתי להגיד, רגע, אם הבית יהודי לא נמצאים, אז אולי אני צריך את המקום השני ואת המקום החמישי וכל מיני דברים כאלה. אני לא אומר את זה. אני אומר שאנחנו רוצים לנצח, שמים את האגו בצד,
ואני מקווה שנצליח לעשות את זה. תגיד, חגית משה התראינה כאן ואמרה שבעצם היא הולכת לתמוך בימינה מבחוץ, והיא תקבל תפקיד שרה, כך על פי ההבטחה של בנט. מה אתה ממליץ לה לסמוך על זה? אני ממליץ לה שיהיה בהצלחה לכולנו. שרה, אני חייב לסיים את הרעיון, כי יש כאן עוד אלה שרוצים לראיין אותי, אבל אני כן אומר לך בצורה הכי ברורה, אני חושב שהערב הזה יש בשורה טובה לעם ישראל, שרה. רגע, אז עוד שנייה לפני שאתה הולך איתמר, אנחנו רואים, או שנראה עכשיו, בעצם ניסיון תקיפה שעברת היום בכנסת. מי זה היה הבן אדם הזה? אתם יכולים להראות את זה? מי זה היה אותו אחד שנדחף אליך? כן, אנחנו מדברים, אולי אני אסביר. אני הגעתי לכנסת וקפצו עליי איזה 15 בריונים מהרשימה המשותפת, התחילו לצעוק. הבריון הזה הוא לא סתם בריון, קוראים לו רג'ה זטרה, חבר מועצת עיריית חיפה. הבריון הזה, כמו שאתם רואים, מתקרב אליי, תוקף אותי, דוחף אותי, אני עוד הערב אגיש תלונה במשטרה. אבל אני דבר אחד רוצה להגיד, הם מפחדים, הם יודעים שההגעה שלנו לכנסת בסופו של דבר מונעת מהם להקים ממשלת שמאל. אני מבין את הפחד שלהם, אני ראיתי את היסטריית הציוצים של יאיר לפיד, הם מפחדים. אוקיי, איתמר בן גביר, תודה שהיית איתנו, לילה טוב. תודה, תודה. מה, אתה מודאג שאולי זאת הבטחה שהיא על הקרח? קודם כל לגבי... כי בעצם בנט, הוא יכול להילחם בשביל זה, אבל הוא יכול גם להגיד ברגע האחרון, לא הצלחתי. קודם כל, אני חושב שבאמת הסיפור פה בסופו של דבר זה היכולת לשמר את מפלגת הבית היהודי. Mm-hmm. גם כן אם הייתה מגישה רשימה היום לבד, mm-hmm. כן? זה היה בעצם, במידה כזאת או אחרת מוחק את הסיכוי של הבית היהודי, אולי הייתה יכולה להתמודד את הרשימה של המפד"ל, אולי הייתה מתמודד בעתיד, אבל זה באמת היה רק איזשהו מקסום כוח מסוים. למרות שהיו כל מיני הצעות, שמות אטרקטיביים שעלו, ואנשים שהסכימו לעמוד בראש הרשימה, עדיין זה היה סיכון מדי גדול. Mm-hmm. מה שקורה בישראל, זה שכמו שאנחנו יודעים, מערכת בחירות לא קורית פעם בארבע שנים, אלא פעם בחצי שנה. כן. ולכן, את יודעת, אנחנו עכשיו בפתח מערכת הבחירות השישי. זה צריך להיות הנושא של הבחירות הבאות, או אני לא יודעת מה, לשנות את הדבר שיטת הזה. שיטת הממשל. כן, אי אפשר ככה. אז לא חייבים ללכת לשיטת ממשל כמו בארצות הברית, אבל ברגע שנבחרת כנסת וממשלה שהיא תתפקד ארבע שנים ואי אפשר יהיה להפיל אותה, זה נראה לי המינימום לטובתנו. נכון, או שמורידים את אחוז החסימה לשני מנדטים, ואז כולם יכולים להתמודד, כמו שהיה פעם. מה זה עוזר? כי למשל... ליציבות. כי למשל פייגלין לא עבר בסבב א', ובנט לא עבר בסבב א', וזה מה שגרם לכל הכאוס הפוליטי הזה. הרי אני מזכיר לך, גם ב-2015, ליברמן לא נכנס בהתחלה לקואליציה הזוכרת, ובכל זאת היו 61 אצבעות. למה? בגלל שהיה את כחלון, שאז עבר מפלגת ימין כלכלית, שהביא קולות גם כן מהשמאל, והוא בעצם החזיק את הממשלה של נתניהו, עד שליברמן נכנס. ולכן, תחשבי, שאם לא אותם 1,340 ומשהו קולות של בנט, בסבב א' של 2019, היום היה לנו ממשלת ימין, מתפקדת, חזקה, אפשר לקוות, כי גם זה לא בטוח, כן? כן, אבל עד שזה לא יהיה מעוגן בחקיקה, שכנסת שנבחרתי לארבע שנים, בלי פיתורים ובלי זה, אז אני חושבת שאנחנו נהיה באמת במקום לא טוב. בא לי ללכת איתך רגע לאיזה מקום שאני ככה מהורהרת בעניין הזה. אנחנו מסתכלים על הרשימות, ובסופו של דבר, גם מה שעברה חגית משה, ובסופו של דבר יש מפלגה אחת שמובילה אותה מרב מיכאלי, וכל שאר המפלגות מובילים גברים, וגם הנשים נמצאות הרבה פעמים למטה בתחתית הרשימה. ואני שואלת את עצמי, אם בסופו של דבר, או שאנשים צריכות להרים ידיים ולהגיד, טוב, תנהלו את הדבר הזה, ואני לא רוצה להגיע למקום כזה. מצד שני, זה חתיכת זירת גלדיאטורים כוחנית, שלא יודעת, אני באמת בהירורים על זה, כי אני באמת מאמינה בהנהגה נשית, אבל הדבר הזה הוא... אני לא ממליצה לכן להתקרב כרגע. טוב, אומרת את זה מישהי שלא המליצה לעצמה, לפחות אחרי הניסיון הקודם. נכון. אני אגיד לך משהו, שרה, ובאמת אני אומר את זה. אני ממש ממש מאמין שנשים יכולות להביא בשורה עצומה לפוליטיקה. אני גם עשיתי פה את הקמפיין של חגית בעיריית ירושלים, הייתי אסטרטג שלה ומנהל הקמפיין בישורת האחרונה, וראיתי באמת את התפקוד שלה ואת הניהול שלה ואת מה שהביאה,
מול כוחות מאוד מאוד כוחניים. ליוויתי אותה עכשיו, הייתי מנהל הקמפיין שלה בפריימריז, בבית היהודי, וניהלתי את מערך הדוברות של הבית היהודי מאז עד עכשיו, כן? זה כל הגילוי נאות, אבל גם אני רוצה לספר את זה באמת בהקשר של מה שראינו, כמו שאמרת, של חגית. אני עדיין מאמין שיש פוליטיקה אחרת, ואני אומר לך את זה גם כן כיועץ פוליטי. גם אני שאלתי את עצמי היום, אפרופו כל הכאוס המטורף הזה וכל התדרוכים, האם זה המקום שלי? ואני חושב שהרבה אנשים, יועצים פוליטיים, ומי שבוחש בקלחת הפוליטית, שאל את עצמו, שהם מתדרכים ומתדרכים לך על הראש, ואתה שומע כל הזמן שהשם שלך עולה בהקשרים שאתה אמרת ככה וככה, ואתה יודע שזה שקר גמור, פשוט משתמשים כדי לעשות כל מיני מניפולציות פוליטיות. ואז אתה אומר, או שאתה הולך להיות קילר, ומה שנקרא... או שאתה משחק את המשחק המלוכלך שהוא לא, בניגוד לאופי שלך. נכון. או שאתה פורש, ואני אומר, יש גם כן דרך שלישית. והדרך השלישית זה להישאר, ולהאמין שאפשר לעשות גם כן פוליטיקה אחרת. איפה? איזה פוליטיקה אחרת? חנן פורץ, סתם, אני הולכת עכשיו על מפלגת הימין, כי אנחנו כן. מדברים על זה וזה חם. חנן פורץ, אורי אורבך, הרב דרוקמן, אלה אנשים שידעת שהם באים, כן. הרב נריה, בניקיון כפיים, באים להיות שליחי ציבור, הם אומנם לא החזיקו הרבה זמן מעמד. אורי, לצערנו נפטר, אבל מה שאנחנו רואים עכשיו זה באמת רק אנשים עם סכין בין השיניים. זהו, מצד אחד הפוליטיקה הולכת מאוד מאוד ומקצינה, אבל אני חושב שבאמת, אני רואה את זה בראייה אסטרטגית רחבה, אני מאמין שתבוא איזושהי ריאקציה מאוד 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 גדולה, זה אפרופו משבר המשילות בישראל, אני חושב שגם זה יגיע ריאקציה לפוליטיקה הכוחנית הזאת. אוקיי, אני רוצה לבוא רגע להלל ביטון רוזן עם תגובות בכנסת. הלל, אנחנו איתך. כן, שלום שר, הלילה טוב, אנחנו עדיין כאן בכנסת. אני יכול ככה להגיד בזהירות שחגית משה נתפסה בזגזוג פוליטי ראשון, כאשר אצלך ברעיון היא אמרה שהיא תומכת בבנימין נתניהו לראשות הממשלה, וגם צוטטה על כך לא אחת, וחיית בהודעה שיוצאת מהבית היהודי, אנחנו שומעים שהיא דווקא רוצה שבנט יעמוד בראשות הממשלה הבאה. אולי נשפוט אותה לכף זכות שהיא עברה ימים מורכבים, הוא לא פשוטים בכלל. כן, האמת שהיא הסכימה לעלות לשידור, תוך כדי שהדברים קורים, ממש, ואני על זה יש לי עליה הערכה, אז יכול להיות שככה החליקה בלשונה, לא יודעת, יכול להיות שזאת הכוונה האמיתית, והיא לא הייתה צריכה להגיד את זה הלילה, אבל אתה אומר, הבהרה, בנט צריך להיות ראש ממשלה. אוקיי. מה עוד קורה? רק שאני פה נוגע לזה, וגם בקשר עם הלל, היקר, באמת הכתב המקצועי והפגז שלכם. אני הבטחתי אגב להלל, הייתה לנו התערבות, אפשר לחשוף אותה פה הלל? אפשר, בוודאי. כן, מה ההתערבות? ספר, הלל. תזכיר לי. הלל, אחי, יש לנו וואטסאפים, זה מתועד. הלל אמר לי היום שהוא מתערב איתי, שב-11.59 הם רצים ביחד, וחגית ברשימת זה, הוא אמר לי, אם לא ארוחה, פה מחוץ לערוץ 20, נספר לה, זה יש בית קפה. כן. אמרתי לו, עליי, ארוחת צהריים, או עליי או עליך. כן, עליי ההתערבות, אם היא לא רצה איתם. אז הלל, אתה חייב לי ארוחת צהריים, נשמה. נכון, אני חייב לך ארוחה, תקבל אותה באהבה, ותודה רבה על המילים החמות. ואני רוצה להגיד, בהקשר של מה שאמר הלל, הייתה מאוד מאוד לחוצה, היא רצתה להגיד שהיא באמת רצתה בכל מעודה שבנימין נתניהו ימשיך ויוביל את מדינת ישראל, אבל לצערנו הרב, בסופו של דבר, כי אמרו לה כל הזמן שלטון הימין על הכתפיים שלך ועל הכתפיים שלך, לא נתנו את האופציה, ולכן היא הלכה והיא חברה לימינה, שהיא גם כן אמרה כל הזמן שיש לה יחסים טובים עם בנט והיא מעריכה אותו, זה לא סותר. כן, כן. טוב, הלל בכנסת, הסתיימו בעצם הגשות הרשימות? כן, כן, הסתיימו הגשות הרשימות, כלל הרשימות שרצו להתמודד בבחירות לכנסת ה-24 עשו את זה. בסופו של דבר, אני חושב שהכותרת המרכזית ביותר מ-48 השעות שחלפו, זה הכותרת שחגית משה נתנה אצלך ממש בראיון, על כך שבסופו של דבר היא פורשת ולא מתמודדת לכנסת ומעבירה את תמיכתה בימינה, לרבות לאחר שקיבלה הבטחה לתפקיד שר. אז אנחנו יכולים להיות מרוצים. חשש בסופו של יום שכך שהבית היהודי לא התאחדה ביחד עם איחוד לאומי, נועם ועוצמה יהודית, אולי לא יעביר אותם את אחוז החסימה. הולכת להיות מערכת בחירות מותחת, משמעותית, ועדיין רק רוצה להזכיר באמת שרה לסיום,
עדיין ישיבת ממשלה מתנהלת. כן. עדיין נגיף הקורונה הוא זה שאיתנו, עדיין זאת הדאגה המרכזית שלנו, שכבר מהשעה הבאה הולך לתפוס את הכותרות המרכזיות, ובצדק רב. כן, נגיד שמי שלא הגיש היום את הרשימה, זה רון חולדאי שפרש ברגע האחרון. האמת שאתה, אני חושבת, עלית על זה ראשון כבר לפני שבועיים, שזה מה שהולך לקרות בסופו של דבר. אופר שלח שהחליט שלא להגיש בסופו של דבר, לא לרוץ לכנסת. וירון זליכה החליט שכן. בסופו של דבר זה יחזק את רשימות השמאל, כן. כן, ואתה ערכת היום רעיון איתו, ואנחנו נראה עכשיו את הרעיון. תודה, ליל ביטון, רוזן. בשמחה רבה. ערב טוב, פרופסור אהרון זליכה. ערב טוב. אז אתה ממש כמה רגעים לאחר שהגשת את הרשימה שלך, המפלגה הכלכלית. בסופו של דבר, לא ביצעתם איחוד, מה הסיבה? הנושא של החיבורים זה לא נושא של אגו או של כבוד, אלא נושא של מהות, ואני רוצה להפתיע אותך. בשבועיים האחרונים בדקתי את כל אפשרויות החיבורים, כמובן בגוש של אנטי ביבי, שאליו אני שייך. התשובות שקיבלתי משתי המפלגות הגדולות, היו שהן רוצות לראות אותי כשר האוצר, הן מעוניינות שאני אסגור להם את הפינה הזאת ברשימה וירוץ מטעמם כמועמדן לשר האוצר. הן מבינות גם שהציבור הישראלי ברובו רוצה לראות אותי מנהלת כלכלת ישראל. אבל כהרגלי הקשיתי, מה יקרה לאחר הבחירות? מה יקרה במסע ומתן הקואליציוני? ופה הם התחילו לגמגם ונאלצו להודות שהנושא של שר האוצר יעמוד למסע ומתן קואליציוני. פה הם איבדו אותי. אנחנו בפתחו של אסון כלכלי, אסון כלכלי, ואת האסון הכלכלי הזה כן. יכול לנהל רק אדם עם ידע, יכולת, ניסיון ואומץ. זו לא סוגיה למסחרה פוליטית ולהסקנות. כן. באסון כלכלי טיפה יותר גדול שהיה לנו באינטיפאדה השנייה, שר האוצר היה בנימין נתניהו ואתה היית החשב הכלכלי, ועשיתם עבודה טובה ביחד. אז למה שאולי לא תשלב איתו כוחות לאחר הבחירות ותהיה שר האוצר כאשר הוא ראש הממשלה, במידה וכמובן תיכנס לכנסת? אין ספק, נתניהו ואני הצלנו את כלכלת ישראל ב-2003, ואני לא אקח לו את הקרדיט על החלק שלו, מגיע לו. אבל נתניהו של 2003 חשב בעיקר על אזרחי ישראל. נתניהו של 2021 חושב בעיקר על עצמו. אי אפשר לנהל מדיניות כלכלית בפתחו של אסון, כאשר בראש הממשלה עומד אדם שחשוד בשחיתות חמורה. צמיחה ושחיתות פשוט לא הולכים ביחד. אני איש מקצוע, ברשותך, כן. אני איש מקצוע מעולה, אני לא קוסם, אני לא יודע לחלץ את כלכלת ישראל מהאסון הזה, כשבראש הממשלה עומד אדם שחשוד בשחיתות. ואני מאחל לו, זה חשוב לומר, אני מאחל לו שיוכיח את חפותו בבית המשפט. אנחנו כמובן כאזרחים גם מצטרפים לתקווה הזאת, אבל בסופו של דבר בשנת 2009 להבנתי הגירעון של מדינת ישראל היה גדול יותר ממה שהוא נמצא היום, אם אני לא טועה ב-2003, אתה מתבלבל. אני מכיר ב-2003 שנתניהו נכנס לתפקיד, אבל גם כמובן ב-2003 לא, ב-2009 הגירעון היה הרבה יותר נמוך. אבל השורה התחתונה היא אותה שורה, שבסופו של דבר כמובן גם בעזרתך כנושא תפקיד בכיר בשר האוצר, נתניהו כן הצליח להוציא את ישראל לפחות ממשבר כלכלי. אז השאלה שלי, אם באמת כלכלה זה מה שמאוד מעניין אותך וכמובן את כלל המפלגה שלך, אז אולי עדיף שמי שימשיך לנהל את המדינה זה כן יהיה בנימין נתניהו, כי בסופו של דבר אם יהיה ראש ממשלה אחר אולי יהיה קשה לך לעמוד במטרות שלך. תבין שתי נקודות נורא חשובות. ביום הראשון שלי בתפקיד החשב הכללי תחת נתניהו אני חילטתי ערבויות בנקאיות לאחים אופר, פישמן, בורוביץ' ודנקנר באותו יום. מר נתניהו ב-2009 רקם עסקאות אפלות עם אלוביץ' לכאורה. האמת, לא לכאורה. כולנו יודעים שזה מה שהיה. אני לא יודע, ב-2003, אני לא שופט. ב-2003, שרון החליט להרכים ממשלה בלי המפלגות החרדיות, ונתן לנו גב לעשות קיצוץ עמוק בקצבאות הילדים. נתן לנו גב להוציא שורה ארוכה של פרויקטים מהחברות הממשלתיות, ולהוציא אותם החוצה למכרזים פתוחים, שקופים וזולים. מר נתניהו עושה בדיוק ההפך ממה שהוא ואני עשינו. הוא כבר 10 שנים עושה בדיוק ההפך. לי כבר אין אמון בו. Okay. אני יודע דבר אחד פשוט. אנחנו צריכים ידע, יכולת ואומץ. זה הרעיון שערך הלל ביטון רוזן עם ירון זליכה. מעניין, ברלה, מעניין לראות אם הוא יצליח להיות איזה מין
פייגלין כזה, של מין מפלגה שפתאום אנשים שלא מעניין אותם השיח הקבוע של כן ביבי, לא ביבי, אלא משהו אחר, קשור יותר לכלכלה, לניהול, כל הדבר הזה. נכון, השאלה הגדולה שלו, mm-hmm. זה כמה זמן הוא יצליח להחזיק את עצמו על המגרש. Mm-hmm. גם גילוי נאות, הייתי האסטרטג של בן גביר בסבב ב', שהוא היה, אם את זוכרת, בסקרים, קפצנו בסקרים אז, שבועיים לפני הבחירות, mm-hmm. היה שבוע וחצי שהוא היה בסקרים, ארבעה, אפילו חמישה מנדטים בחלק מהסקרים, mm-hmm. ואז בשבוע שלפני הבחירות התרסקנו, למה? ואני כל הזמן אמרתי, אמרנו מהר מדי. Mm-hmm. היינו צריכים אז, לפי התוכנית שאני חשבתי okay. אז, היינו צריכים, וכתבתי את זה בתוכנית עבודה, שאנחנו כל הזמן צריכים להגיד שאנחנו צמודים לאחוז החסימה, ולעבור את אחוז החסימה בשבוע לפני, כי מאוד מאוד קשה לשמור על מומנטום. מפלגות אווירה, האויב הכי גדול שלהם זה המומנטום. וגם, יש עוד עניין, ברגע שאתה כמעט עובר את אחוז החסימה, אתה מייצר סחף של אנשים שרוצים נכון. לעזור לך. נכון. כשאתה כבר עברת, אז אנשים אומרים, טוב, הוא כבר עובר, אני הולך למקום אחר. נכון, וגם כשאתה עברת, כל הזמן השיח איתך לפני שאתה עובר, זה אם הוא יעבור, אם הוא יעבור, הוא כמעט עובר. אחרי שאתה עברת, מתחילים כל התדרוכים, הם לא עוברים, הסקרים כן אמיתיים, לא אמיתיים, ואז עוברים מי לדבר עליך ועל הבשורה שאתה מביא, כמו שראינו את זה למשל אצל בן גביר, mm-hmm. מתחילים לדבר בכלל על אתה כן עובר, לא עובר, כל השיח עם הסקרים אמיתיים, לא אמיתיים, mm-hmm. ואז מפנשרים לך את זה מוקדם מדי. בוא נדבר על המפלגות החרדיות, מה קורה שם, היו הרבה מאוד גם שם היאבקויות מאחורי הקלעים, סופו של דבר יסתדר? תראי, דבר ראשון זה מדהים, מדהים. כי עכשיו ראינו למשל את המסע ומתן בציונות הדתית, וגם אנשים כמוני שמתפרנסים מזה, מכירים את כל התדרוכים והכל. יש לך את ערוץ 7, את סרוגים, כמובן את ערוץ 20, כן? כן. את כל האתרים המגזריים, שהם בעצם מתפרנסים מכל הסקופים האלה. ערוץ 20 לא מגזרי. נכון, אנחנו... לכן אמרתי קודם כל את האתרים המגזריים, כן. ואחרי זה אמרתי כמובן גם ערוץ 20, כן? אבל... האתרים המגזריים, הנישתיים, שבאמת הם עוסקים בזה, זאת אומרת, אם עכשיו בצלאל סמוטריץ' אמר לחגית משה, אני לא יודע מה X, זה יכול להיות כבר כותרת ראשית ולהחזיק שם שעה וחצי בתור כותרת, כן? כי זה באמת רמת העניין שזה מייצר שם. וחלק, אני חושב, אני הייתי בהרבה מסעים ומתנים, אנשים פשוט לא שמעו על זה mm-hmm. לפני שהיה את האתרים המגזריים. אני אומר לך למשל מה קרה ב-2009. אם את זוכרת, ב-2009 גם כן, באותו סינריום של הציונות הדתית, ברגע האחרון, ליל הגשת הרשימות, היה אז הייחוד הלאומי של אורי אריאל, היה אמור לרוץ עם הבית היהודי של הרשקוביץ. Mm-hmm. ברגע האחרון, בליל הגשת הרשימות, הם התפצלו. אורי אריאל הלך, הביא את קצה למספר אחד, הביא את בן ארי, ואת אריה אלדד שבכלל היה במפלגת מולדת, כן? Mm-hmm. ואז פרש ועשה תקווה חדשה, כמה שזה שמע לנו היום ארכאי, והתפצלו מהבית היהודי, והרשקוביץ רק... איך אתה זוכר את כל ה... רק, לא, כי גם הייתי אז בפנים, בתוך הלופ. עוד מגיל 5. בערך, נראה. כן? בדיוק כן. שהיה לי חלב על השפתיים. כן? ומה היה? כל המסע ומתן המלוכלך הזה לא יצא החוצה. באותו ערב, אני זוכר, הם עשו מסיבת עיתונים יפה, מכובדת, ישבו שם קצה לאורי אריאל, מיכאל בן ארי, אתה אומר, כל הג'יפה לא יצא החוצה. מה קורה היום אצל החרדים? אז מה שאני אומר בהקשר של החרדים, שהם עוד שם, את יודעת, כמו כל דבר שהם קצת אחרינו, וזה יפה. אנחנו לא יודעים עכשיו, או לפחות הציבור, מה קורה בין פורוש לבין ליצמן, לבין אייכלר, לבין חסיד, כן? אבל קורה שם, מה שקורה זה בעצם... אבל קצת רואים, בוא נראה קטע שהיה השבוע, נדמה לי, הנה. אני לא הולך בכוח. אני מבקש, אני חושב שזה ראוי. מותר לדבר או שגם את זה עשו לי? מותר לדבר, תפייה. אתה מדבר על עיתון כל היום, מה? מי שהתחיל לדבר לעיתון, והיה אתה בא' כסלם, לפני הנציגים של גורם בית שמש. שם אתה אמרת שאתה לא חייב לשמוע, אתה לא חייב לדבר עם אייכלר ולא עם פורוש. הערב אתה יודע שאתה חייב לדבר איתך. לא מה שהוא ידבר איתך, ממשך אולי ידבר איתך. זה לא מישהו אחר, מה משנה? טוב, זה... למיקרופונים העדין. בקטנה, ממש. כן. ממש. אבל זה עדיין, אגב, מי שמכיר את השיח בחרדים, גם כזה דבר, זה דרמה מטורפת. כאילו mm-hmm. שהם מול הבמה, מעל הבמה, טוב, בגלל שזה גם כן קורונה, אז את יודעת, הכל זה וירטואלי בסופו של דבר. כן. אבל בכל זאת יש במה, כן? ויש כנס השקה, כאילו, של הקמפיין, של אגודת ישראל, שיוצאים ביחד, וקורא כזה שיח, זה מאוד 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 לא אופייני למפלגות החרדיות. שנייה אחת, באמת, ברשותך, בשביל הצופים, מה שנקרא, להכניס אותם ללופ, לפוליטיקה המעניינת של החרדים, שהיא מעניינת לא פחות. האדמור מבלז בעבר, התנגד שיהיה לו ייצוג בכנסת. Mm-hmm. לא רצה שהוקמה אגודת ישראל, והמפלגה התחילה להתמודד בכנסת, הוא לא רצה עוד מקום המדינה. הוא נכנס למשחק מאוד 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 מאוחר, זה היה בעצם בתשמ"ב בעברי, כשזה, מה זה?
כן, כן. 82, לא? כן. לא זוכר אם זה 82 או 81, לא משנה. אז הם... אז, הם, אז הוא נכנס מאוחר, ולכן בגלל שבלז נכנסה מאוחר, אין לה ייצוג, ולכן אייכלר ופורוש כל הזמן הם באיזושהי אופוזיציה ביחד, נגד ליצמן, גור שהיא שולטת בחסידות, ונגד הליטאים, וזה יוצר איזה מישמש מטורף של כן, מייצג, כן יש לי מספיק כוח, אין לי מספיק כוח לפי כוחי כאילו. ועד כמה בסופו של דבר החברי כנסת עדיין באמת נשמעים לכל דבר שיגידו האדמור, או בעצם עד כמה יש להם בסופו של דבר את האגו ואת הכוח כן לעשות שירקס ביניהם? תראי, אני אגיד משהו, אני פה מדבר על חרדים, אז אתה יודע, את האגה החרדית והאומור החרדי הוא מאוד... אומרים שפעם היה גדול הדור, שהיה לו מפלגה והיה לו עיתון. Mm-hmm. אמרו את זה על הרב שח, שהיה לו את מפלגת דגל התורה, והעיתון יתד נאמן. אמרו שאחרי זה הייתה מפלגה דגל התורה, שהיה לה גדול הדור והיה לה עיתון. Mm-hmm. המפלגה, כדי להחזיק את עצמה, היא מינתה את הרב אלישיב, להיות הגדול שלה, כדי שיהיה מי שיגיד להצביע, והיה לה את העיתון יתד. אומרים, אחרי זה נהיה עיתון, הפלס, שהוא המציא גדול הדור, רב שמואל אוירבך, זיכרונו לברכה, כן? כדי שיהיה לו גדול הדור, ואז הוא המציא גם כן את הפלס, את המפלגה, כן? הפלג ירושלמי, מפלגת עץ, כדי שיהיה לו גם כן מפלגה. זאת אומרת, הכל תלוי איך את מסתכלת על זה. איי, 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 טוב, הגענו לזה ברגע האחרון, זה מעניין, אבל אנחנו נשמור את זה, יהיו לנו עוד הזדמנויות. תודה רבה, ברל קרומבי. הלל ביטון רוזן, עדכון אחרון שלך, לפני שאנחנו מסיימים את השידור המעניין והדרמטי הזה. כן, אז בהחלט היו יומיים משמעותיים מאוד בפוליטיקה הישראלית. זה התחיל בכך שבסופו של דבר בוגי אלון, עופר שלח וגם, סליחה, רון חולדאי, בסופו של דבר לא התמודדו לכנסת הישראלית. וכמובן החיבור בין סמוטריץ' גם עם הבית היהודי ונועם, סליחה, עוצמה יהודית ונועם, לבסוף אנחנו באמת נותרנו עם חגית משה, זאת שכבר סיכמה עוד לפני בכלל שהיא נבחרה לרשות הבית היהודית עם סמוטריץ', בסופו של דבר היא זאת שפרשה ולא רצה לבד, לא התאחדה איתם, ואולי תקבל איזשהו תפקיד שר על חשבון העתיקים, שאולי יקבל בנט במידה ויהיה חלק מהממשלה הבאה. יתרה מכך, אנחנו יכולים גם לדווח כמובן על האירוע האלים שהיה כאן עם איתמר בן גביר, שהותקף על ידי חבר מועצת העיר, עיריית חיפה, פעיל הרשימה המשותפת, פעיל ערבי שתקף אותו באלימות, והוא כמובן אמר, אני מתכוון להגיש עוד הלילה תלונה במשטרה על אותה התקיפה שהייתה. אלה הם הדברים בסיכומו של יום, הולכת להיות בהחלט מערכת בחירות דרמטית ומותחת, כן. שבסופו של דבר יש אולי לראשונה איזשהו סיכוי קטן להקמת ממשלת ימין. הלל ביטון רוזן, תודה רבה שליווית את השידור שלנו שם מהכנסת. לילה טוב, ברל קרומבי, תודה רבה. תודה, שרה. לך. תודה לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין, להתראות.